מי סובל מהקורונה? כמובן שכל אלה שנדבקו או שנמצאים בבידוד. אבל מי עוד? עסקים, איזה סוג של עסקים? כל סינמה סיטי ולב אליו, קולנוע לב, כל בתי הקולנוע, ירידה מאוד דרסטית באנשים שבאים לקולנוע. כי בתוך אולם קולנוע מספיק שאחד יהיה עם נשא של הנגיף וכולם יכולים להידבק. אז למה לי ללכת לקולנוע? מה עוד שיש לי את הפרטנר טיווי עם סרטים מעולים, יש לי עוד סרטי DVD שקניתי מזמן בטירה, איזה 10 DVD ב-50 שקל, אפילו אחד עוד לא ראיתי. אז אפשר ליהנות גם כשיש קורונה בחוץ, ואני כמובן שאני מתפלל שלא יזמינו אותי לאירועים עם בשורות טובות. אני מעדיף לתת להם את המתנה מבלי להגיע לאירוע, כי שוב, באירוע שיש בו הרבה משתמשים, הסיכון קיים. כמובן שחברות התעופה, גם אצלם יש פיטורים ויש הוצאות אדירות שהם לא מסוגלים לחסות אותם בגלל שאין טיסות, ואם יש טיסות, אין אנשים שטסים. גם בתי המלון בצרה, גם הצימרים בצרה. אנשים לא רוצים לקבל אפילו ללא תמורה, ללא כסף, חדר סוויטה במלון, כי מי יודע מי ישן שם לילה לפני כן. וכפי שאתם רואים בחדשות 12, כל הזמן עושים בדיקות ניקיון, ולא היה מקרה אחד שהיה בסדר. יש הוכחות. עכשיו, אם לא מנקים, אז שוב, האדם ששהה קודם לכן לילה, יכול להיות שהוא היה נשא של הנגיף. אז גם הם סובלים. מה אני אגיד לכם? אפילו, אפשר לומר במקצת על רשתות השיווק המזון, אבל הפתרון שכרגע אנשים הולכים עליו, זה הפתרון של הזמנת מצרכי אוכל באמצעות אתר אינטרנט. אתה מקבל את זה הביתה, הכל, הם לא מפספסים, הם לא רוצים שאנשים יפסיקו לקנות, ואני כבר לא הולך לרמי לוי ולא יוחננוף ולא לחצי חינם. אני עושה קניות באמצעות האינטרנט. וגם כשמגיע שליח, אני אומר לו, תשאיר את הכל בחוץ ותלך. אני לא רוצה לראות אותו. לא כי אני לא מנומס, אני לא רוצה להידבק. אז רבותיי, פאניקת הקורונה, יש בהחלט ממה לחשוש, אבל יש בהחלט כיצד להימנע מהדבקה. שיהיה לכם בהצלחה, ולא להיכנס לפאניקה. פשוט לעשות הכל כדי להימנע מלהידבק. ולא לחשוש מלהיכנס לבידוד. זה לא כל כך נורא. אם אתה נמצא בבידוד 14 יום בבית שלך, בוודאי שזה לא נורא. אתה יכול לצפות בטלוויזיה, לקרוא ספרים, לגלוש באינטרנט. זהו. שיהיה לכם יום מקסים ללא הידבקות.